אני לא מרגיש אשם לגבי זה שאנחנו הושבנו את ארז פה דרך רבע שעה של דיבורים על אקסקום ומילואים, בגלל שאפרנטלי הם הרחיבו את הקטע של האוף טופיק בקונסוליירים ל-45 דקות בפרק האחרון, מתוך פרק של שעה וחצי. כי ביקשו מאיתנו לעשות את זה. הארדקור. וואו, באמת. לפרוטוקול, אני לא חושב שהאבנג'ר 2 מתקרב באחוז שלו הראשון, אבל כאילו אתה פשוט עדיין טועה. טוב, יאללה, בואו נתחיל להקליט. כלומר, לדבר. כן. כן. כלומר, לדבר על דברים רלוונטיים. תכלס. אי אפשר להגיד עוד משהו לגבי האבנג'רס? אפשר, אבל אולי לא. ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט שלו גם משחקים גיימפד, פרק 125, אני עידן זרמן ואיתי. דני מור. ארז רונן. ואופר שוורץ. שלום לכולם. שלום. אני אחד לדני. אליך התגעגעתי הכי הרבה. ייי. גם אני לא התגעגעתי אליך, זרמן. אני קלטתי שבוע שעבר. רגע, לא קלטתי אותך שבוע שעבר בעצם. לא, לפני חודש, אבל נו. אוקיי, טוב, בסדר. נו, אני מקליט לך איזה חצי מהפרקים, זה לא כזאת אטרקציה, דני הוא מיוחד. ובגלל שדני הוא כזה מיוחד, אנחנו נתעלם ממנו לחלוטין עכשיו, ונשאל את אופר, מה הוא שיחק בשבועיים האחרונים? זה לא כאילו מיוחד, זה בקושי שיחק דברים. כן, גם זה נכון. ואני שיחקתי מלא דברים, אז אני אתחיל מדברים שאינם משחקי מובייל מטופשים. דארק סולס. דארק סולס! אני ניסיתי את דארק סולס עוד כשהוא היה חדש יחסית, ולא אהבתי אותו. ואז עבר זמן ועוד ועוד אנשים התחילו לדבר על כמה שדארק סולס הוא מוצלח, ואני אמרתי לא, אבל לא באמת אהבתי את זה. ואז אקסטרה קרדיטס התחילו לעשות לטס פליי של דארק סולס, הם קוראים לזה סייד קווסט, אם אני זוכר נכון, והם תוך כדי מדברים על כל הדיזיין של המשחק ואיך הוא בנה את האתגרים שלו, וזה היה מאוד מעניין. ו משהו כמו שבועיים אחרי זה, היה Humble Bundle של קונאמי, זה קונאמי או קונאמי נראה לי? עם, לא, זה בנדאי, זה נמקו בנדאי, כן, של, היה, בקיצור, היה Humble Bundle שהכיל את Dark Souls. אז אמרתי, טוב, בסדר, נראה שהיקום רוצה שאני אנסה שוב את Dark Souls, אז עשיתי את זה, ו שיחקתי פה הפעם על ה-PC, ב-Prepare to Die Edition, אחרי כל הפאצ'ים שריפורטדלי עשו את זה שחיק, והגעתי הרבה יותר רחוק הפעם. עברתי את הבוס הגדול הראשון, לא הזה של הטוטוריאל, כלומר הבוס השני שהוא הבוס האמיתי הראשון, והמשכתי עוד קצת אחרי זה, ויותר נהניתי הפעם. אתה לא נשמע מאוד נלהב עדיין. לא, אז באיזשהו שלב הגעתי הייתי לקטע שבו רוב הפעמים שאני מת זה כי המשחק לא מצליח להתמקד על אני לא מצליח להתמקד על המטרה הנכונה או דברים כאלה, וזה היה מה זה מעצבן. כאילו בעיות מכניקה כזאת של כן. וזה לא שאני כאילו מבחינת השליטה והלחימה לא עושה טעויות, אלא יש פשוט אך בראש עומד מולי ואני לוחץ על הכפתור של המכה והדמות שלי מרביצה לאוויר, וככה כמה פעמים, ואני פשוט מת מהשלושה אחברושים האלה. ואתה יודע, אחרי האחבר, זה דארק סולס, אחרי האחברושים יש עוד קטע עם הרבה אויבים קשים וזה כזה מיני בוס. אז לעשות על כל פעם שאני מגיע לקטע הזה של המיני בוס דורשת איזה חמש איטרציות של האחברושים, ואמרתי אוקיי, אין לי כוח לזה, אולי אני עוד אחזור אליו, אבל זה יצבן אותי. ועוד מה שיצבן אותי זה הנשק שהתחלתי איתו היה לו סגנון לחימה מאוד ספציפי, זה נשק נורא מהיר כזה עם מכות קטנות, שפשוט אני יכול לחכות שהאויבים יתחילו את האנימציה תנועה שלהם ואז להיכנס מהר ולתת להם כמה מכות לפני שהם מספיקים להשלים את האנימציה, ואז נשבר לי הנשק, כי השתמשתי בו ממש הרבה, אז קניתי נשק אחר, וכל הנשקים החלופיים שיש לי לקנות, הם לא מספיק מהירים בשביל לעשות את זה. אז פתאום אני צריך כמה שעות לתוך המשחק, פתאום לשנות לגמרי את הסגנון לחימה שלי, אחרי שכבר למדתי והתרגלתי ובניתי את כל הדמות שלי לכיוון הזה.
אז השילוב של שני הדברים האלה ביחד קצת turned me off, אבל אני לא יודע, אני עדיין, בוא נגיד, הרבה יותר נהניתי ממנו מאשר בפעם הראשונה, וזה מאוד עזר שהיה לי את ה-Let's Play הזה של Dark Souls, כי יש הרבה דברים ב-Dark Souls, את ה-Let's Play של Extra Credits, כי יש הרבה דברים ב-Dark Souls שידפקו אותך לגמרי אם לא קראת איזה טיפ באיזה וויקי, או אם אתה לא סתם הולך ומנסה דברים באקראי עד שאתה מוצא משהו שיעבוד, שזה לא בדיוק כיף לדעתי. אני אמנם לא שיחקתי בדארק סולס, אבל זה נשמע כמו פיצ'ר שמתגאים בו של המשחק, מאשר טעות דיזיין. זה לא כאילו ברמה של טיפים להילחם בבוס ספציפי, או איך להגיע לאיזה מקום, או איזה טריק שאתה יכול להתגנב מאחורי, כאילו ללכת לאיזשהו מקום צדדי כזה, ואז אתה מוצא איזה אייטם מגניב. אני מדבר ברמה של כל ה-NPCs שיש במשחק, אז צריך לדבר עם כל אחד מהם כמה פעמים עד שהוא מפסיק להגיד דברים חדשים, אחרת מפספסים חלקים מאוד מאוד חשובים מהמשחק. אוקיי. וזה לא שכאילו, זה לא איזה משהו שאתם חושבים לבדוק. אוקיי, דיברתי עם הבן אדם, הוא אמר לי משהו, הוא עשה בסוף, כי הם כולם עושים את זה. וזהו, הלכתי on my merry way, אבל מתברר שפספסתי את המקום שבו קונים את הקסם שמרפא, אז אין לי את זה, והרבה יותר קשה לשחק בלי זה, או דברים כאלה. אוקיי. אני חושב שבשלב הזה כבר כולם שמעו מספיק פעמים שדארק סולס הוא משחק טוב, והוא בהחלט מעוצב מאוד טוב, ויש בו הרבה דברים מאוד חכמים ומעניינים, אבל עדיין הוא מעצבן אותי, וגם זה כל כך, זה יכול להיות כל כך מעצבן שצריך, כשמגיעים לאיזה בוס ואז צריך לעשות שוב ושוב את כל הקטע שלפני הבוס, ואז למות לאיזה כזה elbow to the face מהבוס, ולהתחיל מההתחלה. אז זה יכול להיות מאוד מתיש, אבל זה הכיוון שהמשחק הולך אליו, כאילו זה מכוון. אז הוא מעניין. אם לא ניסיתם אותו עדיין, אז אולי תסתכלו על איזה let's play, לראות קצת טיפים ואיך זה. אני מאוד ממליץ על זה של extra credits. הם מדברים על דברים מאוד מעניינים של game design ואנימציות וגרפיקה וממש על הרבה דברים מעניינים על המשחק הזה. דבר אחר ששיחקתי זה Darkest Dungeon. Dark Souls, Darkest Dungeon, אני כאילו, זה איזשהו theme פה. כן, כן. הייתה תקופה מאוד שמחה בחודש האחרון. אז Darkest Dungeon הוא רוגלייק, דאנג'ן קרולר כזה, אבל הוא משחק קצת, הוא מאוד מזכיר דווקא את אקסקום, במובן של, בשני מובנים. אחד זה במובן של התחושה התמידית הזאת שהכל אבוד והכל הולך to hell, וזה כל הזמן מאוד כזה אופרסיב ומאוד קשה, ואנשים מתים. באקסקום? על מה אתה מדבר? והדבר השני זה שיש, זה לא באמת פרמדאת כמו נגיד FTL, שאם אתם מתים אז זהו, נגמר, מתחילים מההתחלה. יש לכם פארטי של ארבעה או משהו כזה, של בדרך כלל ארבעה adventurers או heroes הם קוראים להם, וכל אחד מהם יכול למות, אבל אתם תמיד יכולים לגייס חדשים. זאת אומרת, יש לכם איזשהו פול כזה של heroes, וכל פעם אתם שולחים ארבעה מתוכם למשימה, ואז כן, אז חלק מהם אולי ימותו, ויכול להיות שתיכשלו במשימה ותצטרכו לברוח באמצע, אבל זה לא, המשחק לא נגמר לגמרי ומתחיל להתחיל מההתחלה. אז במובן הזה זה מאוד דומה, מאוד מזכיר את אקסקום, והקונספט של המשחק זה שהוא הכל עובד סביב הקטע הזה של, לא סתם זה נקרא Darkest Dungeon, זה הכל עובד סביב המכניקה של אור וחושך. כלומר, לאט לאט יש לכם לפיד, וככל שעובר הזמן הוא נחלש, והכמות של התאורה מסביבכם נחלשת, וכמעט כל דבר במשחק מקבל איזשהו buff או debuff בהתבסס על כמות האור שיש כרגע. כלומר, יכולות ספציפיות של ה-heroes מופעלות כשחשוך או כשמואר, ו כשיש אור אז אתם מקבלים קצת
סוג מסוים של בונוסים, וכשיש חושך אתם מקבלים סוג אחר של בונוסים, אבל גם המפלצות מקבלות בונוסים מהצד השני, ויש לכם לפידים שיכולים, לפידים נוספים שיכולים לחזק את האור, וגם יכולות מסוימות שמחזקות את האור. והמכניקה השנייה זה סטרס, שזה מאוד מזכיר את ה-insanity meters שיש בהרבה משחקים לאבקראפטיים כאלה, שהמשחק הזה יש בו הרבה אלמנטים לאבקראפטיים, אבל במקום insanity הם קראו לזה סטרס, ואני מאוד אוהב את זה, זה יותר נחמד כזה ממד לינארי של שפיות, זה קצת מטופש. כל דבר, הרבה דברים שקורים מעלים או מורידים את הסטרס של חלק מההירוז, ואז כשהם מגיעים לכמות גדולה מאוד של סטרס, אז הם מקבלים דיבאפס רציניים, או הם לא יכולים לצאת יותר להרפתקאות. אז סביב שני הדברים האלה, וכמובן כשחשוך יותר, אז מקבלים יותר סטרס. אז סביב שתי המכניקות המרכזיות האלה, כל המשחק בנוי, והוא עושה דברים מאוד מעניינים עם זה. בסופו של דבר הפריע לי, מה שגרם לי להפסיק לשחק בו זה בדיוק אותו דבר שגרם לי להפסיק לשחק באקסקום, וזה שזה מרגיש יותר מדי כאילו... שאתה לא אוהב משחקים טובים. כן, סליחה. בדיוק. זה מה שעמדתי להגיד. לא, שבהרבה מאוד מקרים זה לא מרגיש כאילו אני עשיתי משהו לא בסדר, אלא כאילו נדפקתי על ידי ה-RNG. ברמה של... פעמיים ברצף הפסדתי בטוטוריאל. זה קיצוני, אפילו ביחס לאקסקו. כן. אני יודע שזה כאילו טיפה לא קשור, אבל אני רוצה להגיד שאם יש משהו אחד שאני מאוד אוהב במשחק קופסה של אקסקום, זה יתקשר עוד שנייה, זה שהוא מלמד אותך עד כמה זאת לא הייתה באמת אשמת ה-RNG. הדברים המוזרים שקרו לך שנוגדים כל היגיון סטטיסטי, כאילו באקסקום יש הרי קוביות שהסיכוי להצליח בהטלת קוביה זה שליש, וכל כך הרבה קורה כשאתה מגלגל 5 קוביות ואף אחת מהם לא יוצאת עם תוצאה של הצלחה, שאחרי זה כאילו פתאום פספוסים ב-80% סיכוי לפגיעה באקסקום נראים הרבה יותר הגיוניים כל הזמן. לא, אני לא אומר שה-RNG הוא כאילו סטאקט נגדי, אלא ש... זה מרגיש כאילו. זה לא מרגיש ככה, זה פשוט מרגיש כאילו אני נדפק על ידי גלגול לא טוב. ולא בגלל משהו לא טוב שעשיתי. וזה אגב משהו שממש יפה בדארק סולס. תמיד, תמיד בדארק סולס, חוץ ממה שקרה לי עם לתת מכות לאוויר, אבל זה אני חושב שזה באג או משהו. אבל בדארק סולס מאוד מאוד מקפידים על זה שאם אתם מתים או מקבלים הרבה נזק באיזה קרב, פשוט כל פעם שמשהו פוגע בכם, זה לגמרי לגמרי אשמתכם. וברור לחלוטין למה זה קרה, ואיך היה אפשר להתחמק מזה, ואני מאוד אוהב את זה בדארק סולס, ומאוד מעריך את זה. אני אוהב שלפעמים אני מת באופן שרירותי לחלוטין. End in the game. End in the game. אבל זהו, אז מי שאהב את XCOM, וספציפית את הקטע הזה, ואוהב Dungeon Crawlers, אז אני ממליץ לנסות את Darkest Dungeon. הוא כרגע ב-Early Access, אבל... המשחק שלם, הם פשוט קצת מוסיפים עוד קצת תוכן ועושים קצת שינויי בלנס פה ושם, אבל זה משחק מלא שאפשר לשחק בו והוא טוב והוא מעוצב לחלוטין. כן, אבל אם כן הולכים לעשות לו שינויי בלנס וכאלה, אז למה לא לחכות? לא, זה שינויי בלנס ממש ממש מינוריים ברמה של הם הוסיפו אופציה לבטל את הקטע ש... כשאויבים מתים, אז הגופה שלהם תופסת מקום. זה כאלה שינויי בלנס. אוקיי, עדיין, כאילו, אני כמעט התנזרתי לחלוטין מקניית משחקים ב-RDX. אבל אני אומר, זה לא שהמשחק הזה, אתה יודע, פתאום יקבל איזה שינוי מטורף שישנה אותו לגמרי, או שיש איזושהי סכנה שהוא יתפורר ולא... זאת לא הבעיה שלי, פשוט... אני מרגיש שלא צריך, כאילו. יש יותר מדי משחקים. בסדר, אני לא אומר, חייבים לקנות את המשחק הזה. אומר, אם זה נשמע לכם כמו משהו שתרצו לשחק, אז אני ממליץ. אוקיי. זה היה כיף. סבבה. עד שמתתי באכזריות בגלל ה-RNG. בואו תגיד כמה מילים על גם Darkest Chatter.
ששיחקת בו? איזה מוטיב. בוא ניתן למישהו אחר לדבר על משהו, ואז אני אדבר על מלא משחקי מובייל. כי לשני הדברים ששיחקתי, שאמרתי לכם, צריך להוסיף גם את לארה קרופט גו, שגם בו שיחקתי. אוקיי. ואת Five Finger Death Punch, One Finger Death Punch, שגם בו שיחקתי. שיחקתי גם. על הטלפון. Five Finger Death Punch זה מגניב. ארז. היי. היי, מה קורה? בסדר. שיחקני... היי, מה העניינים? שיחקתי האמת בשני רימייקים, או Definitive Editions or whatever. אחד זה Dishonored, שיצא השבוע בגרסת PlayStation 4 ו-Xbox One. והשני זה Gears of War Ultimate Edition שיצא לאקסבוקס 1. ושניהם מעניינים ככה בשביל... Gears of War שיחקתי מלא מלא כשהוא יצא בזמן אמת, זה משחק שאני די מכיר. Dishonored לעומת זאת זה משחק שלא שיחקתי בו בכלל עד היום. ואז מעניין אותי לראות, Gears of War כאילו אני משחק בו בקופ, כמו שתמיד שיחקתי במשחק הזה. אני חושב שזה עדיין משחק... אני משחק כרגע בעיקר בסינגל פלייר, בסינגל, עוד לא ניסיתי את המולטיפלייר. אני חושב שזה משחק שכאילו... הוא לא הזדקן מאוד טוב, זאת אומרת, הוא מאוד... Dishonored? לא, אני התחלתי בגירס אוף וור. אוקיי, סליחה, אני... Dishonored לא משחק כל כך ישן. כן, כן, הוא לא שיחק במולטיפלייר של Dishonored. זה נשמע לי מאוד מוזר להגיד, לא תהיה עד כדי כך לא בפוקס. גיר זה לא הזדקן מאוד טוב, לא, כאילו המכניקות שלו עדיין עובדות ועובדות מצוין, זה כיף לראות, זה כיף לנסר ג'וקים, הקרבות Ending the game. עדיין מגניבים, הוא פשוט מאוד חד גוני, ומה ש... וזה לא, הוא... מצד אחד הוא חד גוני, ומצד שני אתה רואה איפה אפיק ניסו לעשות אותו לא חד גוני, זאת אומרת, הם תמיד מנסים לנסות לחדש, יש איזה קטע שמישהו שולט על פנס בשביל להעיף את אלפים כאלה, והשני צריך לראות, וקטע אחר שזה מעין קטע נהיגה כזה מוזר, אבל מה שב-2007 שהמשחק הזה יצא במקור, קיבלתי את הקטעים האלה כוואו מגניב, הם ממש מנסים לגוון, אני עכשיו ממש מרגישה הקטעים האלה הם פילרים לא מאוד טובים, ושהכל מתרכז סביב הקרבות שהם די חוזרים. טוב, כאילו... בימינו הנאורים פוסט אנצ'ארטד וטום ריידר וכאלה, זה קצת כן. כיוון של מישהו של הטלפים, זה כלום. נכון, בגלל זה זה מאוד בולט היום. אני עדיין נורא נהנה ממנו, כאילו אני משחק וזה כיף, ואני חושב שגרפית, לא שיחקתי אותם סייד בי סייד, זאת אומרת, לא, לא, בטח שלא שיחקתי, אבל גם לא ראיתי סרטוני סייד בי סייד, אבל נראה לי שזה שיפור גרפי די נחמד, זאת אומרת, אני משחק במשחק הזה ואני לא מרגיש, כאילו, אני יכול להגיד סבבה, זה משחק אקסבוקס 1, לא מאוד מרשים, כן, אבל... כאילו זה הכל מאוד חלק ומאוד נאה, וכנראה מוסיפו הרבה מאוד טקסטורות וכאלה, והוא מגניב, כאילו לא הזדקן טוב, אבל הוא עדיין כיפי, $40 בשבילו זה נראה לי מוגזם. $40? בטח. הוא עולה $40, מקבלים, זה עוד יותר מוזר, זה מה קורה בעצם, מה אתה מקבל. אתה מקבל את המשחק שכולל כאמור את Gears of War 1, עם כל ה-DLC שיצאו למולטיפלייר, לא יצאו למשחק הזה DLC לסינגל פלייר. אם תשחק בו... כי מלא אנשים הולכים לשחק Gears of War מולטיפלייר עכשיו, Gears of War 1. כנראה שכן, אני חושב שזה אבל המטרה שלהם. כן, אולי בזכות הרימאסטרינגים ולכל זה. אני חושב שהם רצו להביא את בעלי Xbox 360 שמאוד אהבו את Gears, והיו די הרבה כאלה, לשכנע אותם לקנות אקסבוקס 1, ובגלל שגירס אוף וור 4 לא יצא עד עוד שנה לפחות, אז הם אמרו, טוב, קחו את המולטיפלייר הזה כאילו בינתיים, בדיוק מה שהם עשו עם הילו לפני שנה. קחו את המאסטר טיף קולקשן, תשרפו שם זמן עד שיצא הילו 5. אותו דבר, מה שכן, אם קנית אותו ואתה משחק במולטיפלייר, אני חושב חודשיים הקרובים, אז כשיצא רשמית הפיצ'ר של התאימות לאחור לאקסבוקס 1, אז אתה תקבל את כל ארבעת משחקי Gears of War בגרסת האקסבוקס 360. את 1, 2, 3 וג'אג'מנט. Oh. עכשיו זה $40, זה עסקה לא רעה לדעתי. זה לא רע. אבל מי שיקנה אותה כנראה בנובמבר, זאת אומרת שהפיצ'ר הזה יצא, לא יקבל את המשחקים האלה, כי הוא לא עמד בזה פרומו מוזר. מייקרוסופט מנסים לעשות
דברים ביזרים, אבל מעניין ונחמד. דיסטונורד, לא שיחקתי בו אף פעם. המשחק, גם לא, עוד לא שיחקתי בו המון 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 עכשיו, אני כאילו די באמצע, אפילו בתחילת המשימה האמיתית הראשונה. אז כמה שיחקתי, לא יודע, איזה שעתיים, אולי במקרה הטוב, שלוש, עד שמגיעים לשם. אבל ליד שהפרק הזה יעלה, אתם כנראה תוכלו לראות את ה-Let's Play של ארז משחק. תכלס. בדיסונות, כן. המשחק הזה, על פניו הוא נראה משחק מאוד מוצלח, זאת אומרת, אני לא אוהב משחקי התגנבות, זו הבעיה, ואני עוד פחות יותר אוהב משחקי התגנבות בגוף ראשון בלי רדאר, זאת אומרת, זה כל הדברים שכאילו מזמינים למות כי לא ראיתי איזה שומר, כי איזה צינור היה בפילד הוויו שלי. בסדר, עדיין אני... אגב, כאילו... זה היה דיזיין של דיסונורד. דברים שארז שונא. כן. אני עדיין נראה לי שאני אהנה ממנו, לפחות מהמשימת... אני משחק על איזי, כאילו, אני אומר, מה אכפת לי, יאללה, אני לא מתכוון לקרוא את עצמי. אבל דבר מוזר שגיליתי... גיליתי כמה דברים מוזרים. מבחינת מה זה בעצם ה-Definitive Edition הזה? מבחינה גרפית, הוא לא נראה משחק מדהים, בטח יחסית להיום, וזה בגלל הסגנון הגרפי של המשחק, שאם אתם זוכרים, הוא לא בדיוק סל שיידד, אבל הטקסטורות בו מאוד מאוד מטושטשות בכוונה תחילה, כדי שהכל ייראה כמו מעין ציור, לא באמת ציור שמן, אבל כאילו, וזה כזה סגנון אמנותי שהם בחרו בשביל שהמשחק ייראה סביר בדור קונסולות הקודם יחסית למגבלות שלו. זה לא סגנון שעושה סקייל אפ טוב, זאת אומרת, אוקיי, אין להם טקסטורות לחדד, אין להם כאילו, אז המשחק הזה מאוד מאוד נראה כמו משחק ישן, שזה מוזר, כי הוא הרי הרבה יותר חדש מגירס. בסדר, לא אכפת לי כל כך מגרפיקה, אבל מה שגיליתי זה שהם, אז הגרסה הזאת באה עם כל התכני DLC, סבבה, אני בעד, ומסתבר שהיא באה, אחרי שאתה משיג את הכוחות קסם, שזה די קרוב לקטע שאני נמצא בו, הם פשוט נותנים לך, כאילו אתה מתעורר בחדר שלך, ויש מלא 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 את הדברים האלה שאתה צריך לעשות אקוויפ, בשביל שהם נותנים לך עוד כל מיני תכונות ובונוסים. יש פשוט איזה 20 כאלה בחדר. אז אתה פשוט מקבל... אתה פשוט מקבל מלא מלא פאוור-אפס. יו, אני שונא שהם עושים את זה, זה כל כך הורס את האיזון של המשחק. זה מאוד מוזר, ואני לא הבנתי את זה עד אחרי שכאילו, אוקיי, אז, ומעבר לזה שאתה מקבל מלא פאוור-אפס, יש גם משהו שהם לא תרחו לשנות. בתחילת המשחק, במקור, אתה יכול לאקוויפ נראה לי רק 4 פאוור-אפס, וכנראה לאט לאט אתה משדרג את זה. וגם הטקסט אומר את זה, זאת אומרת, הטקסט טוטוריאל אומר, אתה יכול לעשות אקוויפ לעד 4, ואז אני רואה, לא, אני יכול לעשות אקוויפ ל7, כאילו משהו פה לא בסדר. אז הם פשוט פתחו את זה, שאני לא יודע, זאת אומרת, מצד אחד, אף אחד כמובן לא מכריח אותי לאקוויפ אותם. אני מניח שזה הגיוני בשביל אנשים שמשחקים במשחק כזה פעם עשירית, בדיוק, אבל... בדיוק. בשבילי לקח לי זמן להבין שזה לא... אבל לא הייתה אם הייתי קורא לזה Definitive Edition. כן, כן, זה מאוד מוזר. ושהם לא אמרו לי בהתחלה, אתה רוצה להפעיל את זה או לא, כאילו, אולי זה pre-order bonus גם יכול להיות שזה. אני לא יודע. pre-order bonus להרוס את המשחק. כן. זה אחד מה-pre-order bonus של Human Revolution בזמנו. וגם שזה... עוד 10,000 קרדיטס. וגם בביושוק אינפינית, הפרי-order bonus היה שקיבלת אייטמים למשחק, בישר בהתחלה. יכול להיות כי עשיתי זה pre-order, או שזה בונוס למי שהוא רואה שיש לו גם את הגרסת דור קודם, ולא יודע, זה מוזר, אבל בסדר, אני כן אהנה ממנו, ואני אמשיך לשחק אותו. הוא משחק טוב, למעשה, לדעתי, הוא משחק טוב לאנשים שלא מאוד אוהבים משחקי סטלט, כי הוא נותן לך גם את האופציה כזה לקפצץ מסביב, להתחמק, או סתם להרביץ לאנשים, או לראות בהם, כלומר, יש לך הרבה אופציות גם מעבר לסתם סטלט טהור. כן, אבל אז יהיו מלא מלא עכברים. אתה יכול גם... לא, אתה יכול פשוט... אתה לא חייב להרוג אנשים בצורה אכזרית, אתה יכול כאילו להשתמש בבלינק בשביל לדלג על ברוב האתגרים ש... כן, זה מה שאני מנסה לעשות, אבל רק כאמור עכשיו קיבלתי את בלינק, ומשום מה הלכתי לבית של איזה
מחשפה לפני שהתחלתי ללכת למשימה הראשונה, או לא מחשפה, הסבתא המשוגעת הזאת, ואז היא אמרה, יש לי מחזרים בדלת, ואז כאילו שם הפסקתי, ואני אומר, אוקיי, מה הסיכוי שכאילו, אני לא אצטרך להרוג את האנשים האלה עכשיו, כאילו, ולהרוג את הספוטלס גיים שהיה לי עד עכשיו. אבל זה נראה לי נחמד, אני קצת הזנחתי אותו, כי התחלתי גם את מטל גיר סוליד 2, אין על מה לדבר עליו, הוא משחק מאוד ישן, אבל אני מניח שאני... התחלתי את מטל גיר סוליד 2, ו-45 דקות אחר כך סיימת את סרט הפתיחה שלו. הפתיחה. כן, כבר זה 5 שעות במטל גיר סוליד, ורק איזה 3 מתוכן היו... אני זוכר את מטל גיר סוליד 2 בתור המשחק הזה שבו אתה מתגנב בספינה במשך איזה כאילו, לא זוכר כמה זמן, זה רבע שעה. לא, זה שעה. לא משנה, ואז כאילו אתה לוחץ על כפתור, ואז יש סרט מאוד מאוד מגניב שהוא בורח מהספינה בזמן שהיא מתפוצצת, וכל מה שחשבתי בזאת שראיתי את זה, למה לא נותנים לשחק בקטע הזה? למה הקטע הכי מגניב במשחק הזה עד עכשיו הוא בסרט? כן, ואז אתה מגלה שאתה לא משחק את סוליד סנק בכלל. כן, לא הגעתי עד לשם. אף פעם לא הגעתי לזה. זה אחרי הקטע שאתה מספר. זה כאילו מיד אחרי הקטע שאתה מספר. לא, אני רק הסתכלתי על מישהו משחק בזה, כאילו, אני לא שיחקתי בו בעצמי. אז מיד כשנגמר הסרט הזה, הסטת את העיניים וברחת משם? זה נשמע מאוד סביר, אני לא אהבתי את מטל גיר סוליד 2. מה ששאיר עליך רושם. כן. אני גיליתי שלשחק משחקי, מסתבר שלשחק משחקי מטל גיר סוליד 2 ב-Very Easy Mode, זה ממש מצחיק. כאילו איזה קל בטירוף, ואז אני פשוט עולה 5 דקות, רואה סרט של חצי שעה כאילו, וככה לנצח, שזה נחמד. רק בשביל הזה. זהו, השלב הבא זה לדבר על משחקי סלולר או על אקסקום? לא, אקסקום. לא, אקסקום. בוא לפחות אז נדבר על לארה קראפט גו, נו, יחסית כאילו... טוב, בסדר. יחסית גדול, במרכאות. לחדש. וחדש, ואחלה, באיפה שאני נמצא בו. אני לא יודע, אני שיחקתי רק קצת, אבל לא התלהבתי ממנו במיוחד. מה הסגנון שלו בכלל? איך מגדירים את זה? זה כזה, זה פאזלר בגדול, זה משחק פאזלים מבוסס כי הוא... זה לא באמת מה שהייתם מדמיינים כשאתם חושבים על לארה קרופט, כי זה הכל קורה בתורות כאילו, זה זזים, זה הכל דיסקרטי. זה כמו היטמן גו כזה? כן, כן, זה סיקוויל להיטמן גו. אוקיי, אוקיי. אז זה היטמן גו רק עם לארה במקום. זה יש כאלה, העולם מחולק למשבצות מסודרות וזזים צעד צעד, ואז יש דברים על המשבצות האלה שצריך, מתגים שצריך להזיז ואויבים שצריך להרוג ולהגיע אליהם מזווית ספציפית או דברים כאלה, וזה פשוט משחק פאזלים בסופו של דבר. אוקיי. כן. אבל אני ממש אוהב אותו. אני גם, אני מאוד חיבבתי את היטמן גו, חוץ מהקטע שזה היה היטמן, שזה מותג שאני פשוט לא מצליח להתחבר אליו. אז זה כאילו, לא יודע, הוא מגניב. עכשיו הגעתי לאויבים שרודפים אחריך ברגע שהם רואים אותך, ואז אתה צריך לעשות להם מלכודות. יש משבצות שאם דורכים עליהם פעמיים, הן נפערות למעין תהום. אז אתה צריך פעם אחת, כאילו, ואז המישר... עודף אחריך נופל, שזה חמוד. כאילו, זה גם נורא יפה גרפית, ובסטייל שלו, אני ממש מחבב אותו. אני, כן, הסגנון שלו יפה מהגרפיקה החביבה, אבל בסופו של דבר זה משחק חידות, והחידות לא מעניינות לדעתי, אז אני לא הולך להמשיך לשחק בו כנראה. כאילו, זה חידות סתמיות למדי. כן, אבל... נראה, אני לא חושב, לא יודע איך, כמה זה... היטמן גו כן בשלב מסוים נהיה לי די קשה, אבל אני, כאילו זה משחק סלולר בשבילי, אני אשחק בו כשאני, כשעידן ודני ידברו על אקסקום נניח, או כשקוראים דברים כאלה. או כשאנחנו מדברים על מילואים, כן. לפני הפרק. וכמשחק סלולר הוא נראה לי ממש עובד טוב. אני מחבב אותו מאוד. אתם יודעים מה עוד עובד טוב כמשחק סלולר? דבר אליי. אקסקום. רגע, אני בדיוק מפעיל שנייה את לארה קראפט. סלולר לא, אבל... טאבלט אולי. טאבלט, כן. כנראה. סמוד, very smooth. כן, אחלה סגווי. אני רק אגיד שטוב, האמת היא שפשוט אין לי שום... אני לא שיחקתי בשום דבר בשבועות האחרונים מלבד אקסקום, כי איכשהו...
אחרי שסיימתי את המג'יק סרקל, אני הייתי מאוד מאוד קרוב ל-To Swear Off משחקי מחשב לנצח. מאוד פשוט במקום זה המשכתי לשחק במשחק של האקסקום שאני דיברתי עליו כבר בעבר שאני עושה אותו, ואני מאוד מאוד נהנה ממנו. ולא יודע, עכשיו קצת כאילו יצאו דברים חדשים שאני אולי ארצה לקנות ולשחק בהם קצת, אבל באופן כללי אני הכי נהנה במשחק אקסקום שאני משחק בו עכשיו. זה משחק טוב, איך לא שמתי לב אליו כשהוא יצא? זה כמה שהמשחק הזה טוב. איך באמת? אוקיי, אז מה שאתה אומר זה שאקסקום זה משחק טוב. זה לא, אני אומר כן, לי אין משהו חדש להגיד לך, אבל אני לעומת זאת, כן. רוצה, כן. אז האמת ש... אגב, מה שאני הולך להגיד זה באשמתי, כי אני כאילו כל כך חפרתי לו על משחק שלי באקסקום, שעשיתי לו חשק לשחק עוד אקסקום. זה בדיוק מה שבאתי להגיד. באתי להגיד שזה הכל באשמתך ואתה חרה של בן אדם, כי בגללך עליתי מ-90 שעות באקסקום ל-150 שעות באקסקום. בשבועות האחרונים. אני ממש מקנה בזון הפנוי שלך, אני עליתי מ-90 שעות רק ל-115 שעות. זמן פנוי. לא, אין זמן פנוי, יש זמן שבו עושים אקסקום במקום לשחק דברים אחרים, לעשות דברים אחרים. בדיוק, כן, התזה סובל. אוקיי, אז מה שאני עשיתי אבל כדי לא סתם לשחק בעוד סיבוב באקסקום, רציתי, אמרתי, טוב, שמעתי הרבה על המוד של Long War, פחות או יותר המוד הכי ידוע לאקסקום, שמשפצר הרבה מהאיזון, מוסיף כל מיני אלמנטים חדשים, משנה לחלוטין את ה... את משך הקמפיין, והרושם הראשון שלי אחרי 10,500 שעות משחק זה they really put the long in long war. זה כן, זה ארוך לאללה, וזה כל כך ארוך. אני הפעלתי את ה... יש מין מד כזה באופצ'נס שמאפשר לך לקצר באופן יחסי מהמקסימום הארוך הדיפולטי, ואני עדיין כאמור איזה 60 שעות אין. אוקיי? אני מתקרב לסוף, זה כן. אבל... אז כאילו יש לי כל מיני רשמים כאלה ואחרים. קודם כל אני אגיד שבגדול זה שינוי חיובי לנוסחה של אקסקום, כי אני חושב שזה משחק קצת עם האיזונים בצורה טובה, זה מגביר יותר את הרמת קושי יחסית מהר, אבל בצורה הגיונית, עם כמה הסתייגויות מאוד מאוד מעצבנות שאני תכף אגיד. הנקודות תורפה שלו זה שהוא כאילו מוסיף כל מיני כביכול דברים חדשים, כמו עוד קצת נשקים וכאלה, שזה נורא סתמי, כי זה פשוט וריאציות די ברורות למה שכבר היה במשחק. זהו, כבר נשקים שהוסיפו ב-Enemy Within, אז הרבה מהם מהרימונים שהוסיפו ואלה היו די סתמיים ולא הוסיפו כמעט שום דבר. כן, אז מי שמצפה בלונג וור שזה יוסיף ממש אלמנטים חדשים, אז זה לא קורה. כי גם הנשקים הם וריאציות דברים קיימים. יש כמה אייטמים, כאילו חפצים שאתה יכול לקחת איתך לקרב, שעושים כן שינוי, שהם דווקא חביבים, אבל הם לא דרמטיים. הבעיה הכי משמעותית, או אני לא יודע אפילו אם אני קורא לזה בעיה, אחד השינויים הכי משמעותיים שהם עשו, זה בחייזרים חדשים. אני אומר חדשים עם מרכאות ענקיות, כי זה פשוט לקחת חייזרים קיימים, ולהגדיל פיזית את הגודל של המודל שלהם. אם היה סקטויד, אז עכשיו יש סקטויד ענק. הם לא בדיוק מעצבי משחקים אקסטרודינר. לא, אין אף מודל חדש. זאת הגישה של קליקר הירו, זה הדבר הזה. לעשות את הדבר הזה. אין שום מודל חדש. הם כן התחילו, הם כן שיחקו עם האיזון של מתי באות איזה מפלצות ואיזה חייזרים, סליחה, ובאיזה תצורה, שזה דווקא נחמד, כי כאילו, בגלל שהמשחק כל כך ארוך, אז צריך לאזן אותו אחרת, אז זה סבבה, כי המשחק כן נשאר קשה לאורך ה-40 מיליארד שנים שלו, אבל אין באמת חידוש. ציפיתי שיהיה קצת משהו באמת מגוון, ולהתקל בסייבר דיסק, שזו מין חללית כזאת שהורה לך לייזרים, ופשוט לראות את האבא הגדול שלה, שנקרא סייבר דיסק דיסטרויר או משהו כזה, והוא פשוט עושה לך אינסוף נזק, זה לא חידוש מי יודע מה מרתק. אבל זה בעיקר טוב למי שרוצה לחזור לשחק באקסקום שוב, וכן רוצה איזושהי וריאציה על הצורה שבה נראה המקורי. הזהרה זה ארוך, ויש כמה דברים ממש מעצבנים, כמו העובדה שהם הפכו את כל הנושא של עירות של חלליות לכמעט בלתי אפשרי. הם תמיד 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 הרבה יותר חזקים ממך,
ולוקח לך המון זמן עד שאתה מסוגל לירט משהו בהצלחה, וגם שכן, אז הם עושים לך המון נזק וקשה להשתקם מזה, וזה מרגיש מאוד לא מאוזן ביחס לחלקים אחרים במשחק. וגם בגלל שבאיזשהו שלב אתה מגיע למצב שבו לקראת אמצע סוף המשחק אתה נתקל בחייזרים ענקיים עם אינסוף בריאות ונזק, אז אם חשבתם שגליצ'ים אקראיים של ה-RNG מחזריים באקסקום כרגיל, אז שבא לך קריסליד עצום עם 50 הלף, פשוט אוכל לך שני שליש מהחיילים בסיבוב, אז זה מדכא לאללה, וזה מרגיש ממש שרירותי. אז למה לא פשוט לחכות לאקסקום 2? או שיט, הוא נדחה. או, אאוץ'. ספוילר, כן. אני חייב לתת שזה בהקשר הזה, כן, בתור מי שמשחק עכשיו באקסקום, הוונילה, לא בדיוק הוונילה, אם אין הם מבין, אבל בתור מי שמשחק באקסקום, אם לרגע אני חושב, ג'י, למה הם דוחים את אקסקום 2, אני רוצה לשחק באקסקום 2, אז קורה לי את אחד מהבאגים הנוראים של אקסקום, כמו איזה משימת קונסול שבה אמור להיווצר מיוטון ברגע שאני עובר נקודה מסוימת, אבל משהו שם נדפק, ובמקום זה נוצר כל תור מיוטון בנקודה הזאת עד סוף המשימה. באותה נקודה אגב, יש שם מיוטון, מופיע עליו עוד מיוטון באותה נקודה בדיוק, ושניהם קיימים בנקודה הזאת. זה מיתוזת מיוטונים, זה משהו מאוד ידוע. זה מיוטוזה. זה כלום לעומת הבאג שבו פינמן הופיע באותה נקודה כמוני. ואני כאילו לא יכולתי לזוז עם החייל שלי בגלל שיש באותה משבצת כמוני פינמן באוברוואץ' ואני לא יכול לזוז. ואני גם לא יכול לראות עליו רקטה או משהו, כי היי, אני נמצא שם גם. הגיוני. אז אני רק אסכם אבל, כי זה נשמע כאילו יש לי דעה מאוד שלילית על לונג וור. אין לי דעה שלילית עליו, אני כן נהנה מאוד מהסיבוב הזה. אני חושב שהצורה שבה יריכו את המשחק היא כאילו מרגישה יותר מדי מלאכותית, לפי דעתי אם היו כאן לעשות עבודה יותר טובה בזה. ממש חבל לי שהמוד לא הכניס דברים חדשים באמת, אבל כן יש כמה מכניקות שהם הכניסו, או שינויים שעובדים לפי דעתי טוב, וזה היה יכול להיות מגניב אם היה אותם במקורי, היכולת לכבוש מחדש מדינות שעזבו את אקסקום על ידי זה שאתה תוקף בסיסים וכאלה, זה נחמד וזה מוסיף עוד איזשהו נופח מגניב למשחק, אבל זה מי שמשחק בזה, strap in, it's a long and annoying ride. אני חייב לציין שזה מאוד מאוד יפה שהם הוסיפו את מה שהם כן הוסיפו בהתחשב בעובדה של אקסקום לא הייתה תמיכה במודים. כן, זהו, אני מתאר לעצמי שזהו, אולי אני טיפה קשה להם כי אני חושב על מוד במובן הקלאסי של המילה, אבל לא באמת נוח לעשות מודינג למשחק הזה, אז יכול להיות שפשוט להוסיף אסטים חדשים זה סופר קשה. כן, שזה להגנתם יאמר משהו שהם רוצים לפתור עם אקסקום 2. כן. כן, זה משחק טוב אקסקום. כן, לא רע. באמת. אני עליי עדיין לא נמאס בלי מודים, ואני לא אין לי כאילו דחף להוסיף לו את העוד של ה-Long War. אני שמעתי הרבה על Long War, אבל כאילו זה מאוד בעיניי אנשים שרוצים לשחזר את החוויה של האקסקום המקורי, ואני כאילו מרגיש שאם אני הייתי רוצה לשחק עם יותר חיילים במשימה וזה, אז הייתי פשוט מפעיל שוב את האקסקום המקורי. בהצלחה עם זה. זה לא בדיוק אותו דבר אבל, כי אתה רוצה לשחק כאילו בעידן המודרני עם יותר חיילים. זה לא בדיוק שקול להפעיל את האקסקום המקורי. כן, אבל מצד שני, אבל יש לאקסקום המקורי יתרונות עליהם, כמו למשל העובדה שכן יש בו יותר סוגים של חייזרים. כאילו, אני מרגיש כאילו דלונג וור הוא סוג של פשרת ביניים בין שניהם, והאקסקום המקורי אני לא חושב שהוא נהיה, שהוא היום מספיק לא שחיק, מעבר לדברים שהם שינו ואני אוהב, כאילו מעבר לדברים שאני חושב שהוא פחות שחיק בהם, כי הם שינו אותם באקסקום החדש, והם יותר טובים בעיניי באקסקום החדש. מעבר לזה אני חושב שהאקסקום המקורי נהיה מספיק לא שחיק, כדי שאני כאילו ארצה את הנקודת אמצע הזאת, אבל לא יודע, יכול להיות שאני שחיק. אז יאללה, לך על זה, ואז תוכל לכתוב ולעשות איזושהי השוואה, זה מעניין. אז כן, אבל בוא נגיד אני לא מסכים. אבל בסופו של דבר נקודה שעוד לא מציתי את האקסקום החדש בכל מקרה. באתי להגיד לכתוב פוסט and then I thought better. היי, אני כתבתי פוסט. מה זה פוסט? אבל אני לא מסכים. כתבתי כרגע פוסט. זה נכון. אני לא מסכים לך לגבי הקטע של הנקודת אמצע, כי יש כמה דברים היום במכניקה של אקסקום המקורי שבעיניי הופכים אותו לכמעט בלתי שחיק. הוא אכזרי בצורות מתישות. הצורך שלך לסרוק את כל המפה בשביל למצוא איזה משהו שתקוע שם בפינה, זה או נגיד העובדה שצריך לקרוא ספר שלם בשביל לדעת מה לעשות בכלל.
כן, לא. ויש כל מיני, יש כל לא מיני לא. אלמנטים במכניקה שלו שהתיישנו ממש רע. אז כן, לקרב את האקסקום החדש לישן זה, זה, זה מגניב, ויש לזה ערך לפי דעתי, אבל זה טיפה מקרטע. אבל ממה שאני, מכל מה שאני קראתי לה, והם כאילו לא מקרבים את הדברים שמעניין אותי לקרב מהאקסקום הישן. אני אחכה, שוב, אחד הדברים שאני אוהב באקסקום הישן זה באמת הגיוון המאוד מאוד גדול בחייזרים שלו, וכאילו בהשוואה לאקסקום חדש יותר. וזה כמו שאתה אומר משהו שהם לא יכולים לעשות מעבר לפיץ' אפקס של אוקיי לשנות קצת פרמטרים שחייזרים קיימים, וזה לא מה שמעניין אותי כל כך. לפי דעתי הקשר העיקרי הוא בך בסופו של דבר, זה מה שאני מבין מזה. זה אני חושב שהזענו כבר מראש. כן, זה גם לא משנה לי, אני לא באמת הולך לשחק באקסקום הישן. כן, אני פשוט אני עדיין לא מציתי את אקסקום 2013 אם מחשבים את אינם מובין. משהו אחד קטן על אקסקום, בעקבות שיחקתי עם אחותי והחבר שלה במשחק קופסה של אקסקום, והם מאוד מאוד נהנו מהמשחק קופסה של אקסקום, שזה הגיוני, כי הוא משחק מאוד מצליח, דיברנו על זה בפרק מוקדם יותר, ואחרי שדיברנו על כמה טוב, אז אני שאלתי את אחותי בעצם, רגע, למה את לא משחקת באקסקום על המחשב? כאילו, אני יודע בוודאות שיש לה אותו על החשבון. And that's the last you heard from her? כן, הם עברו מאז בערך יומיים וחצי, והם כבר בסוף הקמפיין הראשון שלהם באקסקום, ואני חושש שזה הולך להיות יותר גרוע מכאן והלאה. משחק טוב, אקסקום. כן. לא, אני מאוד אוהב את המשחק לוח. זאת הדרך שלך להיות כאילו עדין ולא להגיד שום דבר רע על המשחק מחשב, נכון? כבר אמרתי את הדברים הרעים. אני מחדש. כן. אבל בפרק מוקדם. אני גם מאוד מאוד אוהב את אינם יוויבין ואת מה שמוסיף. אני פעם כן. קודם ששחקתי באקסקום אני לא מאוד מאוד נכנסתי אליו. אני נכנסתי אליו רק קצת, עכשיו אני כבר חורש עליו הרבה יותר על כל הפיצ'רים שלו, ואני ממש אוהב את הדברים שהוא מוסיף. אני מסכים. ספציפית, הקטע של אגרוף עם מנוע רקטי. יותר פרנצ'ייזז צריכים להיות עם אגרופים עם מנועים רקטיים. לריימן יש סוג של. כן, זה נכון. ריימן, אני רוצה לראות ריימן. בליג אוף לג'נדס יש צ'אמפיון אחד שיש לו אגרוף עם מנוע רקטי. אוקיי, מעולה. עכשיו חדשות? כן. חדשות. כנראה הדבר הכי גדול שקרה השבוע, שלא קשור לחשיפות במשרד התרבות ועל מיר רגב, זה שיוטיוב גיימינג נפתח. או כמו שבשמו השני, eat shit, Twitch. קליט. קליט, כן. אז זה אגב, כמובן, לא באמת מדויק. אז כאילו, יוטיוב גיימינג הוא לא רק לייב סטרימינג. זה חשוב. זהו, יוטיוב גיימינג הוא גם סוג של סקין ליוטיוב. אני לא יודע בדיוק איך להגיד את זה, כאילו... אז בתור הנציג גוגל שלנו, או הנציג של גוגל בגיימפד, או הנציג של גיימפד בגוגל, לא יודע. יוטיוב גיימינג, מה שהוא עושה זה... לתת סוג של ויו לתוך יוטיוב שממוקד בגיימינג, זה פרספקטיבה שונה על יוטיוב, זה אותם אותה תשתית ואותם סרטונים ואותם ערוצים, אבל הם מסתכלים על זה בחתך של משחקים. כלומר, אפשר להגיד לו, אוקיי, תראה לי עכשיו דברים על אקסקום, תראה לי דברים על ליג אוף לג'נדס, והוא מראה כזה איזשהו תערובת של דברים שהם לייב סטרימינג כרגע, ודברים פופולריים ודברים חדשים יחסית. אז זה דרך טובה להסתכל על משחקים ספציפיים. מעבר לזה יש גם את כל הקטע של הלייב סטרימינג שהם הציעו הרבה מאוד שיפורים לאחרונה, שזה הקטע של eat shit Twitch. אז עכשיו תדבר על זה. אני אגיד כאילו מהקודם שלי, אני קצת התחלתי לחקור בתוכו באמת, הוא לוקח את מה שהיה מוכבא בטגים של סרטונים ביוטיוב פעם וסוג שמביא אותם לפרונט, שזה עכשיו באמת כל סרטון, אם מסתכלים על הערוץ של גיימפד דרך יוטיוב גיימינג, אז ממש רואים שבהרבה סרטון יש זה גיימפד בלוג פליינג פיינל פנטזי 14 נניח. ראוי להגיד שזה לא עובד מושלם, כלומר הוא מזהה דברים יותר זניחים, כאילו פחות פופולריים הוא לא מזהה, למשל הוא לא מזהה את The Magic Circle, לדוגמה. יש להם לדעתי רשימה של משחקים שפשוט שהם מכירים. כן, זה פשוט... זו רשימה יחסית גדולה, אבל אתה יודע, אי אפשר לתפוס את הכל. זה כנראה לא, זה פחות טוב באינדי. אבל אתה יודע, משחקי אינדי גם לא יהיו לך מאות וידאוים ומאות אלפי צופים, בדרך כלל. אלא אם זה טוטל דיסקי.
לא צריך להגן עליהם, פשוט זה לא עובד, זה לא עובד מושלם מהבחינה הזאת, כאילו זה לא, כן הייתי רוצה למשל שתהיה, בדיוק הייתי רוצה שתהיה אפשרות לסנן גם לפי משחקים שהם לא בהכרח המשחקים הכי פופולריים, אפילו אם זה אין מאות משחקים. אני מקווה שהם יוסיפו את זה באיזשהו שלב. זה פשוט נהיה לי מוזר, כי הם יכולים לעשות את זה לפי תגיות של סרטונים, אם כבר המידע הזה קיים בסרטון, בהרבה מאוד סרטונים הוא יודע להציע את התגיות האלה באופן אוטומטי, אבל לא משנה. זה מבחינת הקטלוג, אבל מבחינת הסטרימינג, זה בגלל, זה קצת מסדר את מה שהולך ביוטיוב עם סטרימינג, כי עד עכשיו היה מוזר לעשות סטרימינג ליוטיוב, הייתם עושים בעיקר דרך הנגאוטס, ואז אתם צריכים להריץ כל מיני אפליקציות, וזה היה מוזר, אני לא יודע איך דרך... באיזה דרך לנצח את זה מלבד, זה היה מוזר. עכשיו כשאתם נכנסים ליוטיוב גיימינג יש לכם פשוט כפתור של גו לייב, וכשאתם נכנסים לשם אז גם יש הוראות הרבה יותר ברורות מכל מקום אחר באינטרנט שראיתי, כולל טוויץ', במיוחד בהשוואה לטוויץ', בטוויץ' זה הוא מאוד מאוד אובטיוס מהבחינה הזאת. יש הוראות מאוד מאוד ברורות של איך אתם עושים, מה אתם צריכים לעשות בשביל לשדר את המשחק שאתם משחקים בו עכשיו בלייב ליוטיוב גיימינג, וזה הרבה יותר נוח מכל אלטרנטיבה אחרת שאני ראיתי. אז זה חביב, בגלל שזה יוטיוב אני מניח שזה גורם, שזה באמת גורם לטוויץ' להזיע קצת עכשיו, אבל נראה, נראה איך יוטיוב גיימינג יתפתח ואיך טוויץ' יתפתחו בתגובה אליו. מגניב. זה מעניין. זה כזה, לא רציתם שנקנה אתכם? לא צריך. כן. כן, לגמרי, אבל זה נחמד, אני דווקא ממש בעד התחרות הזאת, יעשה רק טוב. כן. וכאמור, הקטע של באמת, זה נראה שהרבה יותר יהיה נוח לעשות סטרימינג משם. יש החידוש העיקרי שהם מנפנפים בו זה DVR מוד, שזה גם אם אתם רואים משהו שהוא לייב עכשיו, אז אפשר לחזור עד 4 שעות אחורה, משהו כזה בשביל לראות את ההקלטה של זה. אני חייב לציין שאני אף פעם לא הבנתי עד הסוף איך עובדים ההקלטות בטוויץ', אבל אני הבנתי שהן פשוט לא עובדות, שאין דבר כזה. זה היה באיזושהי תקופה, ואז זה לא היה יותר, ואז הם כן החזירו את זה, אבל עם איזושהי הסתייגות, ואז הם הוריד... זה בלגן די גדול שם. אני חושב שאם אתה משלם להם כסף, אתה יכול לאחסן הקלטות, ואם לא, בסה. נראה לי. אז זה יוטיוב גיימינג, תיכנסו לבדוק, לא עולה לכם כסף. אקסקום נדחה לפברואר 2016, דיברנו על זה כבר, אין לי מה להוסיף על זה מלבד, בהתחלה אני הייתי עצוב, ואז הבנתי ש... עוד זמן תיקון בגים יכול להועיל לפירקסיס. לא סותר, אני עדיין עצור. כן, קצת. כאילו, בינתיים אני פשוט אשחק עוד אקסקום, אני מניח. אני אתנחם כשייצא פולאוט. אני אתנחם כשייצא Just Cause 3. כן, כי אני הייתי בטוח שאני אפסס את המשחק הזה לחלוטין, כי הוא היה אמור לצאת משהו כמו שבוע אחרי אקסקום. אז אקסקום 2 נדחה לפברואר. חדשה יותר, מעניינת. איך ה-DRM דופק אותנו פעם נוספת? Windows 10 לא יריץ משחקים שעובדים עם שיטות DRM עתיקות וזניחות, אבל שעדיין קיימות בהרבה מאוד משחקים, כמו SafeDisk או SecureROM. גרסות מסוימות של SecureROM. SecureROM הוא לא כזה עתיק או זניח. מתי הפסיקו לייצר אותו? לתמוך בו? לא, אבל זה גרסאות שלו, זה גרסאות ישנות שלו יותר. אני חושב שהשנים של משחקים שיכולים לסבול מזה זה 2003 עד 2008. אה לא, זה לגבי, איך קוראים לזה? סייב דיסק. אני לא בטוח, זה לגבי סקיורום. אוקיי. סקיורום, מההתחלה היה ברור שסקיורום הוא בייסיקלי מלוור. כן. ממש. כן. ואני לחלוטין מבין את מייקרוסופט שהם לא רוצים להריץ את זה יותר על מחשבים של אנשים. כן, אני בטוח שגם אנשים לא רוצים להריץ את זה על המחשבים של עצמם, רק המפיצות שדחפו את זה במשחקים שלהם לא משאירות ברירה. טוב, הרבה מהמשחקים האלה לפחות זמינים מחדש דרך גוג, אם אתם בכל זאת רוצים לשחק בגרסה נורמלית שלהם. אני לא בטוח אם זה נכון לגבי רוב המשחקים, לגבי כל המשחקים האלה, אבל אחוז כלשהו של משחקים זה מחדש דרך גוג, ולא יודע, אני לא בטוח למה שתרצו לשחק בדסים זה אחד בכל מקרה. אני אבטר, תודה. סבבה. אבל זה אני מאוד מרוצה מזה שלאט לאט עוד ועוד מפיצות מוסיפות דברים ל-Good Old Games, נגיד בטסלה עכשיו הוסיפו כל מיני משחקים חדשים בלי DRM, ובקישור ישיר לדבר הבא שרצינו לדבר עליו, The Witcher 3, CD Projekt Red, הם מאמינים גדולים בזה שלא צריך DRM ושזה רע, ו... The Witcher 3 בחר 6 מיליון עותקים,
שזה, אני זוכר במפורש שסקוויר איניקס אמרו שזה לא היה מספיק לרוב המשחקים שהייתה איזה שנה, שהם אמרו טום ריידר והיטמן אבסולושן ועוד כמה משחקים, כל אלה מכרו באזור ה-5-6 מיליון וזה לא היה מספיק. אני לא יודע למה, אבל The Witcher 3 הם מאוד מרוצים מה-6 מיליון האלה, ובלי DRM בכלל, הם פשוט אמרו לאנשים, לא, קחו את זה, תהנו. פשוט עשו משחק נפלא וזהו. כן, פשוט משחק טוב, ומוכר כמו כל המשחקים האחרים, וחברה שמתייחסת טוב למשתמשים שלה. רואי להגיד אבל בתור דיסקלמר שזה לא קורה תמיד, אם אתם עושים משחק טוב ומתייחסים טוב למשתמשים שלכם, אתם תמכרו 6 מיליון עותקים. לא, אבל זה נחמד כשזה קורה. זה משחק טוב וגם טריפל איי, ומתייחס טוב. נכון, אני אומר באופן כללי, העולם עדיין לא עובד בצורה מתוקנת עד כדי כך, אבל זה נחמד שזה כן עובד ככה. לפעמים. כן, משהו קטן שאני שמעתי בפרק של הקונסוליירים לפני שקלטנו את הפרק הזה. רוק בנד 4 בגרסת האקסבוקס 1 שלו יעלה $20 יותר מאשר גרסת הפלייסטיישן 4. מה? יש, סתם, זכר. אחרי שהוא עושה את זה, זה בגלל שכל העותקים של רוק בנד 4 לאקסבוקס 1 הם מכרו עם המתאם שמאפשר לחבר אליהם קונטרולרים של אקסבוקס 360. אוקיי. כן, אז זה כאילו... למה לא למכור את המתאם בנפרד? כן, לפחות תעשו גרסות אופציונליות. זה כמו הקטע שלהם של למכור את הקינקט בתוך האקסבוקס ואז שזה יעלה יותר וכולם יקנו פלייסטיישן במקום. אני לא מבין את זה. לא, הם ימכרו גם בנפרד, גם אפשר לקנות את המשחק דיגיטלי ואז הוא יעלה אותו דבר, אבל... אני בטוח שאם אתה קונה ערכה עם כלים, הם לא יכריחו אותך לשלם עוד $20 על המתאם. כן, רק עוד $200 על הכלים, אז כאילו, בסדר. פשוט הם, אין ברירה, זה עובד על פרוטוקול אחר, למרבה הצער. אני חושב שאני מופתע, כי אני באמת שקצת חשבתי שאולי למרות ההבטחות שלהם, הם לא יצליחו לעשות את זה. שזה יעבוד עם אותם כלים כמו רוק בנד המקורי. אני חושב שהם אולי הבינו שהם לא יצליחו למכור שוב. ערכות ב-$200, כאילו שאם הם לא יעשו את זה אז הם קוברים את עצמם. כן, פשוט מייקרוסופט מאוד סינדלו אותם מהבחינה הזאת, אבל טוב, יפה שזה הצליח להם בכל זאת, שמצאו איזושהי פשרה בקשר לזה. וכמו שיותם שאל, מעניין אם זה אומר שאי אפשר להשתמש בשלטי אקסבוקס 360 על אקסבוקס 1. כן, אני חייב לצאת שאגב אחרי משחק די ממושך בשתי הדורות של שלטים, אז השלט של אקסבוקס 360 יותר טוב. וואלה. יש מצב. האמת שאת לא יצאה לנסות את זה של האקסבוקס 1. מאוד מאוד דומים, אין המון הבדל. אבל השאלה של הפלייסטיישן 4 הרבה יותר טוב מזה של הפלייסטיישן 3. אין ספק. הוא באמת עולם אחר. האקסבוקס 1 מאוד מאוד דומה לזה של האקסבוקס 360, חוץ מזה שהם למדו מהשלטים של הפלייסטיישן את כל מה שאני אוהב פחות בשלט של הפלייסטיישן בהשוואה לזה של ה-360. הם כאילו עשו אותו, לא יודע איך לתאר את זה. קצת יותר דק וקצת יותר שטוח, וזה פחות נוח להחזיק אותו. אוקיי. אני לא... אני סבבה איתו. אני חושב שאנחנו צריכים לצטט את המשפט הזה מחוץ לאקשן. לגמרי. לחצחקתי כמו ילדה קטנה. סבבה. טוב, אז אם אתם רוצים להקשיב לנו עוד משום מה, אז אתם יכולים להיכנס ל-www.gamepen.co.il. שם יש גם את הפוסטים הכתובים שאנחנו מעלים. האמת הם בינינו לא מעט פוסטים כתובים בחודש האחרון. אז יש שם גם את הפוסטים הכתובים שאנחנו העלינו יחסית הרבה בחודש האחרון, וגם קישור לדף פייסבוק שלנו ולחשבון טוויטר ולחשבון יוטיוב שאנחנו מעלים בו לטס פליי פעם בשבוע, וגם את הפרקים של הפודקאסט הזה פעם בשבועיים, אם בא לכם לראות אותם ביוטיוב כמו שמתחשק לכל מיני אנשים. חוץ מזה אתם יכולים לראות אותם במובן של להסתכל על תמונה סטטית ולהקשיב לנו מדברים. נכון, כן, אבל יש לזה כל מיני פיצ'רים של יוטיוב כמו שזה זוכר. כן, כן. אבל לראות זה דרך מעניינת להגדיר את זה. כן, ואם אתם רוצים אתם גם יכולים לראות אותנו דרך יוטיוב גיימינג, הפלטפורמה החדשה שאנחנו בתור פודקאסט שתמיד דואג להיות בחזית טכנולוגיה ישר דואגים לקפוץ עליה. זהו? נכון. ייי. כן, אני נראה לי שסיימתי, נראה שאין לי שום דבר חדש יותר להגיד אי פעם. אוקיי, ביי. טוב, איזה ווין. כן. ביי ביי. ביי לכולם. טוב, אז זהו פרק אחרון. זהו פרק אחרון. אנחנו היינו גיימינג. יכול להיות שהפרק הבא יהיו עוד כמה דברים חדשים להגיד על אקסקום. זהו, ועכשיו אנחנו אקסקום הפודקאסט. סליחה, לא הייתי אמור להגיד עכשיו. אני חייב לציין שזה שכאילו שלוש שנים אחרי אקסקום, אני מוצא חדש, זה לא כזה ביגדיל, אם יתחשב בזה שאני אחר פרק שעבר, דורון פתאום דיבר על וולפנשטיין וכל מיני דברים כאלה. אנחנו עושים את מיוט, את הקטע הזה שכל פעם מישהו אחר בפודקאסט מגיע למשחק.
אקסקום יותר טוב מרוב המשחקים האלה. זה שקר.